כן, בוני, אני נמצאת פה עם לירן סעדון ועם עדי זגורסקי, מגדולים מהחיים. 40 ילדים נמצאים כאן ורואים את המשחק של מכבי. שלום לירן. שלום. ספר לנו, כמה אתה? אני בן 10.5. ואתה אוהד של מכבי תל אביב, אני מבינה. כן. אתה נהנה מהמשחק עד כה? כן. וציפור קטנה לחשה לי שהגשימו לך חלום בעמותת גדולים מהחיים ונתנו לך לשיר עם הראל סקאט, נכון? ספר לי על זה. נכון, אבל לא רק זה, אני שרתי בעוד הופעות מגיל 7, כבר 4 הופעות אני הופעתי. כל הכבוד לך. ואיתי גם נמצא עדי זגורסקי, אז בואו באמת תספר לנו על הפעילות הכל כך מבורכת שאתם עושים למען הילדים האלה. בכל שנה עמותת גדולים מהחיים מסייעת למאות אם לא אלפי ילדים חולים ובני משפחותיהם. מסייעת להם, עושה להם הרבה, עושה ילד שמח, עושה ילד חולה שמח. אנחנו מוציאים כל שנה 100 ילדים לטיסת הגשמת חלומות באורלנדו. עוד המון פעילויות בארץ, מחנה קיץ, מחנה אביב, מסייעים למחלקות האונקולוגיות בבתי החולים על ידי רכישת מכשירים חדשים, מימון תרופות שאינן בסל הבריאות, ולכן כל שקל שנאסף עכשיו בקמפיין מאוד מאוד חשוב לנו ויעזור להציל עוד ילד חולה. אז שילחו SMS למספר 1144, את המילה גדול, חשוב מאוד. תודה רבה. תודה רבה לך עדי זגורסקי, ותודה גם לך לירן. מי אתה חושב שנצליח היום, מכבי או אשדוד? ברור שמכבי. ברור שמכבי. בוני, שמעת, הילד יודע, נעבור אליך. הילד אופטימי, וחבר'ה, שלחו את ה-SMSים, זה עדיף מאשר בתוכניות אחרות, בתוכניות ריאליטי אחרות.